אוקיי חברים, אז באמת שלא היה הרבה זמן לסרטון, חוץ מהיום, מהפעולה ביום שלישי, לצפון. אז האמת היא שגם לא היום יהיה, כנראה היום, אבל רק בערב, אני אעלה את זה מחר, משהו כזה. ואני גם אתחיל לערוך סרטונים ביחד עם חברה, שהיא ממש ממש טובה בזה, והיא כן, אני זאת. אוקיי, ו... היא עכשיו לידי, אבל אנחנו לא בטוחות אם מסכימים לה שיצלמו אותה. חתול חצוף, קישטה, נעים עליה. טוב, וכן, אז הסרטונים יהיו הרבה יותר מושקעים. הם יעלו מאוחר יותר, ויהיה ממש טוב. אבל קיצור, כן, עולה, הבנו. קיצור, זו הודעה, אז זהו. ביי.